שלום וברכה. חברים יקרים, מלחמת העולם השנייה הגיעה. מתחילות לזרום ידיעות על הוצאות להורג המוניות של יהודים. מלך אנגליה מחליט, אני לא רוצה להיות חלק מההיסטוריה השחורה הזאת. אני חייב לעשות מעשה. כדי להצטייר כאחד שסייע ועזר ליהודים. אני לא יעלים אותה מהאנושות. מה הוא עושה? הוא מקבל החלטה לייצר 1,000 פספורטים ל-1,000 ילדים יהודים. כדי להציל אותם מגרמניה ולהביא אותם לאנגליה. בסופו של דבר בוחרים אחד אחד וכולם ניצלים ברגע האחרון ומגיעים בתור אזרחים אנגלים בחזרה ללונדון. ואז הילדים האלה כולם בוכים, לא מבינים למה ניתקו אותם מכולם. הם מגיעים לבתים החדשים שלהם, כולם בינתיים חיים ביחד. ואז מגיע אחראי בארוחת הצהריים, אומר להם, ילדים יקרים, תשמעו. מחר בבוקר מגיע המלך ירום הודו. המלך הוא זה שהציל את החיים שלכם. אירופה בוערת, יש מלחמה קשה. אני מצטער לומר לכם, אני לא יודע אם תזכו לראות את אלה שעזבתם אותם, את בני המשפחה שלכם. לכן, מחר שתיפגשו עם המלך, אני מבקש מכולם, עומדים זקוף, המלך עובר בין כולם, וכולם עושים לו עם הראש, תודה רבה, Thank you. לא יותר מזה, לא לזוז, לתת למלך את הכבוד ואת התודה שמגיעה לו. והנה מגיעים למעמד, 1,000 ילדים עומדים, כולם לבושים יפה, בגדי לבן, כולם רואים את המלך ואומרים למלך תודה רבה. לפתע, אחד הילדים התפרץ בבכי, הוא נפל על הרגליים של המלך ואמר לו, אדוני המלך, תעזור לי, אדוני המלך, תעזור לי. באים השומרים, מוצאים את הילד, המלך אמר, תעצרו. ילד, מה אתה רוצה? אומר לו, אדוני המלך, תראה, אתה הצלת אותי, נתת לי חיים, תודה רבה לך. אבל אדוני המלך, מה יעזרו החיים האלה? אם אין לי אמא, אם אין לי אבא, אם אין לי אחים ואחיות, אדוני המלך, אתה מלך. בבקשה, תציל גם אותם, אני מתחנן אליך. המלך ראה את הדמעות של הילד. כל הילדים מסביב אמרו, איזה משוגע, מה אתה מסתבך, מה אתה מדבר? אבל המלך חשב אחרת. הוא אמר ליועצים שלו, קחו את הפרטים מהילד הזה. אני רוצה את המשפחה שלו עד סוף השבוע באנגליה. המלך אמר והמלך קיים. הילד הזה הוא הילד היחידי מ-1,000 ילדים. שזכה לחיות עם משפחה. כל 1,000 הילדים שהיו שם, 999, חיו, גדלו, כל החיים שלהם, כיתומים, כאנשים שאין להם משפחה, לא אחים ולא אחיות. היחיד זה אותו ילד שנפל לברכיים של המלך. חברים יקרים, אתם יודעים במה אני נזכרתי? חז"ל אומרים שבחודש הזה, המלך בשדה, הקדוש ברוך הוא נמצא ממש פה. מה אנחנו צריכים לעשות? לא לעמוד בצורה מסודרת, לא לומר לו תודה רבה. בזמן הזה צריך לקפוץ לו על הברכיים, לבקש ולהתחנן לחיים, לבקש ולהתחנן, ריבונו של עולם, גם אם אתה נותן לי חיים, מה עם ההורים שלי? מה עם החברים שלי? מה עם המשפחה שלי? מה עם העם שלי? חברים יקרים, בואו ננצל את הזמנים האלה, בואו ננצל את השעות האחרונות האלה, שעדיין המלך נמצא פה בשדה, ונבקש ממנו שייתן לכל עם ישראל, ואנחנו בתוכם חיים טובים וארוכים, כתיבה וחתימה טובה, אמן ואמן.